היי חברים, הגעתם לעולם שחקים של ליהי. טוב, אני עושה סרטה של טוקבוקה. אל תקשבו לראש ברקע. טוב, יש פה, זאת האחות הגדולה, היא התחתנה כאילו, וההורים בחול, זה בעלה, זאת אחותה גם, זה אח שלה הרגל, לה קוראים ליבי, נויה ואריאל, ויש עוד תינוק קטן רק. אני אשתדל לבוא איתי המבטיחה. אל תקשיבו לראש ברקע, שלא קוראים רוי. הנה. רוי. הוא רוי. מה זה השקית שם? אז אנחנו נלך, היינו בקריון מקודם, ואז עשינו את החתונה, ולא צילמתי לכם, עכשיו אנחנו כאילו נתאפר ואז נצא. הגדולה צריכה להתאפר, היא צריכה להתאפר, אז כאילו בואו נאפר אותה. רגע, שמנו סומק, אנחנו שמים את הדברים. תלכו בלי אמא, בלי לי. טוב, אז אני אעלה לכם פרק 2 כי לא יכולה לשחק, אז ביי. די.